בשנות ה-30 היוותה צפון אפריקה את אחד המרכזים היהודיים הגדולים בעולם המוסלמי. במהלך המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20 השתלטו צרפת ואיטליה על ארצות צפון אפריקה והן הפכו לקולוניות. צרפת כבשה את אלג'יריה ב-1830, את טוניסיה ב-1881 ואת מרוקו בשנת 1912, ואילו איטלקים כבשו את לוב בשנת 1911. לכיבושים אלו הייתה השפעה מכרעת על גורלם של יהודי צפון אפריקה במהלך מלחמת העולם השנייה. עם פרוץ המלחמה בספטמבר 1939, ובעקבות פלישת צבא גרמניה לפולין, הכריזו צרפת ובריטניה מלחמה על גרמניה. במאי 1940 נכבשה צרפת על ידי הגרמנים וחולקה לשני אזורים. בחלק הצפוני שלטו הגרמנים, והחלק הדרומי נמסר לממשלה בראשותו של פיליפ פטן, והיא קבעה את הבירה בעיר וישי. הקולוניות של צרפת בצפון אפריקה, מרוקו, אלג'יריה וטוניסיה נכללו תחת וישי. משטר וישי שתמך במדיניות גרמניה יזם חקיקה שפגע בזכויות הזרים והיהודים, הן בצרפת עצמה והן בקולוניות בצפון אפריקה. החוקים יושמו בצורה שונה בכל אחת מן הארצות בשל הבדלים משפטיים ומדיניים, עמדות הממשל הצרפתי המקומי כלפי היהודים והתערבות ההנהגה המוסלמית. אלג'יריה הייתה הראשונה שבה החלו ליישם את חוקי וישי. מיד עם פרסום החוקים בצרפת באוקטובר 1940, פורסם באלג'יריה חוק מעמד היהודים, חוק שפגע בכל תחומי החיים, המשפטי, הכלכלי, החינוכי והארגוני. מאזרחי מדינה במשך 70 שנה, על פי צו קרימיה משנת 1870, הם הפכו למשוללי זכויות. נוסף על כך, המנהל הצרפתי באלג'יריה היה נאמן למשטר וישי ודאג לקיים את הצווים במלואם. גם יהודי מרוקו נפגעו מחוקי וישי. תקנות שונות שהתפרסמו החל באוקטובר 1940 גרמו לפיטוריהם של עובדי ממשלה, מורים ועורכי דין, ומצבם הכלכלי של חלקם נפגע גם כן. במהלך שנות המלחמה היוותה מרוקו מעבר להמוני פליטים, בעיקר יהודים שברחו מאירופה. רובם התיישבו בערי נמל כמו טנג'יר או קזבלנקה. חלקם היו בעלי אשרות שהייה זמניות במרוקו, אבל אלפים מהם נשלחו למחנות מעצר. הקהילה היהודית המקומית סייעה להם בהסדרת מעמדם המשפטי ובמציאת מקומות מגורים ועבודה. אף בתוניסיה החלו לצאת חוקים שהגבילו את חיי היהודים ושללו חלק גדול מזכויותיהם המשפטיות, האזרחיות והכלכליות. כך לדוגמה פורסם בנובמבר 1940 החוק לקביעת מעמדם של היהודים. בנובמבר 1942 פלשו בנות הברית לחופי אלג'יריה ומרוקו במסגרת מבצע לפיד, והן שוחררו משלטון ישיר של וישי. אך בפועל, אנשי משטר וישי לשעבר המשיכו לנהל מדינות אלו, ורק במרץ 1943 בוטלו החוקים האנטי-יהודיים. החל בנובמבר 1942, ובמשך חצי שנה, שלטו הגרמנים בתוניסיה. הפגיעה בקהילה היהודית הייתה קשה. התבצעו מעצרים של ראשי הקהילה היהודית, ויהודים נשלחו לעבודות כפייה ולמחנות עבודה. נוסף על כך סבלו היהודים מהפצצות יומיומיות, מכנסות כבדים והחרמת הרכוש, ואף נאלצו לענות לי צהוב בחלק מן המקומות. גם גורל יהודי לוב בתקופת המלחמה נבע מן השלטון הקולוניאלי. יהודי לוב שברובם היו נתינים איטלקיים, חיו תחת שלטונו הפשיסטי של בניטו מוסוליני עוד משנת 1922. בשנת 1938 יצאו לפועל חוקי הגזע האיטלקיים שהוכלו בחלקם גם על יהודי לוב והגבילו את צעדיהם. בעקבות כניסת איטליה למלחמה ביוני 1940 לצידה של גרמניה, הורע מצבם. מהלכי המלחמה באזור השפיעו רבות על החקיקה ועל הפעילות האנטי-יהודית הפשיסטית. הן הגבילו את היהודים מבחינה כלכלית, משפטית, והם אף סבלו מהתנכלויות אלימות מצד הפשיסטים. נוסף על כך סבלו יהודי לוב מהפצצות ואף נשלחו לעבודות כפייה במחנות סידי עזאז ובוקבוק. 2,600 יהודים מאזור קרינאיקה שבלוב גורשו למחנה ההסגר ג'אדו שהוקם בסמוך. התזונה הלקויה, הצפיפות הרבה ותנאי התברואה והאקלים הקשים גרמו למגפות. במקביל גורשו חלק מיהודי לוב לתוניסיה ולאיטליה, ומשם למחנות הריכוז אינסברוק שבאוסטריה וברגן בלזן שבגרמניה.
לפי הערכות המחקר, בלוב נספו במשך המלחמה יותר מ-700 יהודים, שהיוו כ-2.5% מכלל אוכלוסיית היהודים בארץ זו. כאמור, בנובמבר 1942 שוחררו אלג'יריה ומרוקו מידי משטר וישי. בינואר 1943 שוחררה לוב על ידי הבריטים, ובשבעה במאי של אותה שנה שחררו בעלות הברית את טוניסיה מידי הגרמנים.